בער אני, ולא יודע, בהמות הייתי עמך, אומר דוד המלך, לא יודע כלום. מה אני יודע? דבר אחד. אני יודע שיש לי אבא, אני יודע שיש לי מנהיג, אני יודע שיש לי פטרון, אני יודע שיש לי עוזר וסומך, אני יודע שיש מישהו שמסתכל עליי ודואג לי, ולא יעזוב אותי. רבותיי, אשרי אדם, אשרי אותו אדם, שנשאר דבוק בקדוש ברוך, שלא שוכח את השם יתברך, שיודע, יודע, לא אומר, יודע, שאין אף אחד בעולם שיכול לא להרע לו ולא להטיב לו. אתם יודעים מה אומר לך בעל חובות הלבבות? תקשיבו למילים יפות. אם יבואו כל הגנבים וירצו לגנוב לך, ואם יבואו כל העשירים וירצו לתת לך, לא יהיה לך לא פחות ולא יותר מה שגזר עליך הבורא יתברך. כמה זה יפה. אם יבואו כל הגנבים וירצו לגנוב לך, יבואו כל העשירים וירצו לתת לך, לא יהיה לך לא פחות, לא גרוש אחד פחות, לא יותר מה שגזר עליך הבורא יתברך. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, אחד כזה יכול לקבל מחלת נפש פעם? זה סמים, זה יושב על טריפ הכי בריא בעולם, בלי תופעות לוואי. הוא יושב ככה. איזה כיף, אני מבסוט. ממה אתה מבסוט? וואלה, אין לי הכל טוב. מה הוא יעשה איתו? מבסוט! זה טריפ, רבותיי, בלי לשלם כסף, בלי לגנוב, בלי לקחת תיק של זקנה, בלי להוציא לזקנים שיני זהב ולמכור אותם. לא עולה כסף. אמונה, ביטחון. עיניים למעלה, החלטיות, ואני יודע ריבונו של עולם שאין אף אחד.